מה שאנחנו רואים כאן זה המחולל הכלכלי של ממלכת יהודה. לאחרונה סיימנו ברשות העתיקות חפירה של כמה שנים באתר המדהים שנחשף במורדות ארנונה. התקופה המעניינת ביותר באתר מתרחשת מימי מלכותם של מלכי יהודה, חזקיהו, מנשה ואולי עוד כבר בימי אחז, אביו של חזקיהו. ידיעות הקנקנים הרבות שאנחנו מוצאים פה עם תביעות החותם עליהן, בכתב עברי קדום, המזכירות את מלך יהודה, תביעות למלך, הקנקנים האלה ככל הנראה נשלחו מהפקידות של ממלכת יהודה אל אזורים שונים ברחבי הממלכה, אל הפקידים, אל בעלי האחוזות, והם היו צריכים להחזיר את הקנקנים אל הממלכה מלאים בתוצרת אותה הם גידלו. לקנקנים האלה נאספו אולי שמן זית, אולי יין. בתוך אוסף התביעות יוצא הדופן שחשפנו בארנונה, בולטות 17 ידיעות נושאות תביעות חותם פרטיות, המזכירות שמותיהם של 11 אנשים שהיו אולי בכירי הפקידות בממלכת יהודה, אולי בעלי האחוזות והקרקעות שהניעו את כלכלת יהודה. בתוך אוסף התביעות הפרטיות הנדיר הזה אנחנו יכולים לזהות את השמות של האנשים שחיו פה ופעלו לפני כ-2,700 שנה במערכת הכלכלית של יהודה. אנחנו רואים בין היתר, יש פה תביעה של מנחם יובנה, תביעה של יואכיל שחר, נחום עבדי, תקח תברה, נחום הצליהו, משולם אל נתן. בוא אלינו לקריאה הלאומית לארכיאולוגיה בירושלים, לראות את תביעות החותם היפהפיות האלה שמוצגות כאן בימים אלה.